אז אנחנו עוד בענייני טלוויזיה, יש עוד אידיאליסטים בימינו ואפילו באינטרנט, למרות שקשה להאמין בכך. הטלוויזיה החברתית היא מיזם שבא לקדם שליטה של האזרחים על הטלוויזיה, ולא שליטה של בעלי ההון על המדיום הזה. מיזם שמעודד הפצה של ערכי הדמוקרטיה ושיתוף הציבור בסוגיות חברתיות, גם מקומיות, גם עולמיות. אנחנו נשמע עוד על המונח הזה, על הטלוויזיה החברתית הזאת, מאהוד שם טוב. שלום לך. ערב טוב. אז גם אותך אני אשאל, מהי הטלוויזיה החברתית? הטלוויזיה החברתית היא קודם כל ארגון לשינוי חברתי, שעושה שימוש בווידאו ובאמצעי התקשורת לקידום שינוי חברתי וקידום תודעה חברתית, העלאה של תודעה חברתית לגבי סוגיות חברתיות, כלכליות, מדיניות, תרבותיות, שמעסיקות מן הסתם לתפיסתנו את רוב הציבור, והן פחות מיוצגות ולא, או אפילו לא נראות באמצעי התקשורת המסחריים או הממוסדים. כלומר, במקרה שלכם קודם הייתה אידיאולוגיה, והאינטרנט הוא כלי בשבילכם להפיץ את האידיאולוגיה הזאת. חד משמעית. דבר שבהרבה אתרים אחרים, גם של טלוויזיה, באינטרנט הוא הפוך, או בכלל לא קיים. כלומר, לכם יש אידיאולוגיה, בקיצור. אנחנו מוכרים אידיאולוגיה ולא עושים כסף, זה פעילות שהיא לא מסחרית, פעילות וולונטרית, אין עובדים, הכל מדובר פה בהתארגנות של פעילים חברתיים, עם גישה חברתית, בעלי תודעה חברתית, שהבינו שהמדיום הזה אפשר לעשות בו שימוש לקידום אותם עקרונות לשינוי חברתי, קידום ערכים של דמוקרטיה, שוויון, צדק חלוקתי, שוויון הזדמנויות וכדומה. איך בעצם מפיצים את זה לקהל? איך נחשפים לסיפור הזה? אוקיי, הטלוויזיה החברתית פועלת באמת בשני ערוצים. ערוץ אחד זה יצירת התוכן, שפה באמת אנחנו רודפים אחרי הנושאים האקטואליים, מצלמים, עורכים ומפיקים כתבות. וערוץ פעולה השני זה הפצה של התוכן, שפה באמת אנחנו פועלים דרך אתר אינטרנט שיצרנו, והוא עלה בינואר 2006, נכון להיום יש לנו רשימת דיבור של כ-10,000 נמענים, שמקבלים אלון מידע אחת לשבוע, שבועיים, יש לנו אלפי צופים בשבוע שצופים בכתבות. הרבה ארגונים חברתיים, הם שמים לינקים ומפרסמים אותנו ואת הכתבות שלנו באזורים שונים באינטרנט. המון בלוגרים, המון ארגונים חברתיים וכדומה. אוקיי, ומי מעלה את התוכן? זאת אומרת, מי אחראי לתכנים, מקום שאתם מעלים? כרגע אנחנו בתחילת הדרך ויש צוות מצומצם של 3-4 אנשים שמייצר את התכנים. תראה, אתם פשוט עוסקים באידיאולוגיה, ומעניין אותי מי הקבוצות שבעצם מעבירות את התכנים, כי אתה יודע, אידיאולוגיה זה משהו שאני יכולה להסכים איתו, ואתה לא, ומישהו אחר כן, זאת אומרת, מי זה שעורך, מי אחראי על התכנים שנכנסים ולא נכנסים לאתר? אז אני אומר, יש צוות מצומצם של 3-4 אנשים. יש השקפות פוליטיות? בוודאי, הטלוויזיה החברתית, המילה חברתית זה פוליטי למי שלא מבין. לא, ימין שמאל נניח, מכיוונים האלה. אם תסביר לי מה זה ימין שמאל לדעתך, אני אסביר לך אם זה כן. כי במדינת ישראל הימין והשמאל קצת הופקע ממנו התוכן של המשמעות של ימין ושמאל. אנחנו מדברים על תפיסה חברתית, סוציאליסטית, שמדברת על שוויון, צדק חברתי, צדק חלוקתי, זכויות אדם. תיקח את זה אליין שאתה רוצה. מה אתם שונים מאינדימדיה? אינדימדיה עושה את הדברים האלה בין כה וכה כבר כמה וכמה שנים, וגם בהיבטים בינלאומיים. אתה מכיר את האתר של אינדימדיה, ואתה יכול להיכנס בו היום לצפות בכתבות וידאו ממדינת ישראל? תספר לי את זה. כן, כאן יש בעיה, אבל גם אתכם יחסמו. מזה שנים אין גוף שנקרא אינדימדיה, יש אנשים אולי שמכנים את עצמם כיוצאי אינדימדיה. אני לא יודע כרגע איך להסביר את זה אל מול אינדימדיה, אין כרגע אינדימדיה, ואנחנו בעצם קמנו ויצרנו גוף שיוצר טלוויזיה חברתית מנקודת מבט של האזרחים. בינינו, עוד אני רוצה לשאול אותך, זה לא קצת תמים מדי לגולש הממוצע הזה שמחפש הימורים, סקס ובדיחות? יש לך בכלל, בוא נגיד, איך אתה מפלח את הגולש הממוצע שלכם, או את זה שמנוי על רשימת הדיבור שלכם? אוקיי, אז קודם כל, כדי להגיע אל הגולשים, אנחנו עושים כמה דברים. כמובן שיש את הגולש שהוא פעיל חברתי, או שיש לו תודעה מסוימת והוא מחפש אותנו, או שהחברים שלו, המליה החברתי שלו, מוביל אותו כדי להגיע אל האתר מיוזמתו. דבר נוסף, זה אני אומר עוד פעם, עם המון בלוגרים שמפיצים מאמרים ואנשים דעתניים שכותבים דברים, מפיצים את הדברים שלנו כי יש לנו קשת רחבה מאוד של תכנים.
דבר נוסף, לדוגמה יש אתר שנקרא פליקס, שזה מעין יוטיוב אבל ישראלי, אני מניח שהגישה שלו יותר לחבר'ה צעירים, ושם יש לנו גם כן ערוץ, ואני יכול לספר לך שבחמישה חודשים האחרונים מעל 50,000 צפיות היו בתכנים שלנו. עכשיו על ידי זה אנחנו מגיעים לקהל שלא היה מגיע אלינו, והוא נחשף לתכנים שלנו, כי זה נמצא באתר הזה, ואותו נער או נערה שרואים סרטון עם, אם נאמר את זה, שבעצם מה שהם בדרך כלל מפרסמים שם, ספורט או ציצים או דוגמניות, הוא פתאום נחשף לתכנים שלנו, ואנשים גם מגיבים לכתבות, וחלקם מבקשים אחר כך להצטרף אלינו. אני קצת גלשתי באתר שלכם, קצת הזכירו לי הכתבות את הימים הראשונים, אולי אפילו היום, אני כבר לא כך רואה, של הטלוויזיה הקהילתית בכבלים. מין סוג כזה של טלוויזיה קהילתית, כתבות מקומיות, אולי סיקור של פוליטיקאים שבאים לבקר בכל מיני מקומות. התחושה שלי נכונה. נאיבית במידה מסוימת. צריך אולי להפריד בין גישה נאיבית לקהילתי. יש לנו ערוץ, בטלוויזיה החברתית יש מספר ערוצים, נושאים שקשורים לנושא מדינה, שזה אולי לפחות 50-60 כתבות, שזה משקל משמעותי, וגם נושאים שקשורים לחברה וכלכלה. סך הכל זה צובע די בעיקר את הטלוויזיה החברתית. יש לנו גם ערוץ קהילתי שמציג מאבקים חברתיים שנעשו בקהילות שונות, אם זה באזורים גיאוגרפיים, לדוגמה מעל מחוסרי הדיור בירושלים, אבל אנחנו לא מסתכלים על זה כאל בעיה נקודתית, אלא מאבק נקודתי שהוא בעצם עניין ציבורי. יש לכם כוונה אולי להשתמש במערך הפרסום, למשל של גוגל, באתר, כדי לקבל גם הכנסות שתוכלו להעצים ולהגדיל את העוצמה של המסרים שאתם רוצים להעביר? לא, אין לנו כוונה. אנחנו לא רואים, מכיוון שאנחנו נגד תרבות הצריכה, אנחנו לא נעשה שימוש באמצעים של לעודד אנשים לצרוך מוצרים ולהרוויח מזה כסף. הדברים ברורים. מאוד שם טוב, אנחנו נסתפק בכך. גם לכם אנחנו נאחל הרבה הצלחה. תודה רבה.